שלום לכולם, אני טל אלמוג, במאי. אני אדבר היום על איך בונים קריאיטיב לוידאו שמעביר מסר בצורה מדויקת. אז השאלה היא כזאת, איך בעצם מייצרים וידאו שמעביר מסר ב-30 שניות אולי בפחות? אז יש טכניקת קריאיטיב, בוא נגיד שנקרא לה לעשות הפוך. בואו נתחיל מדוגמה, פרומו לאירוע אופרה בפארק, פרומו שעשינו עבור עיריית תל אביב והאופרה הישראלית. יוצא מחנייה! היי צ'ינג'י, צא מהמים! אני טסה למעלה! אז שאלה היא בעצם כזאת, איך לוקחים אופרה שזה מרגיש לחלקנו בתור תרבות גבוהה ובעצם מעבירים את זה בסרט שיהיה נגיש לכולם וימשוך את כולם. אז הרבה פעמים לקחת סיטואציה של זמרי אופרה, תרבות גבוהה, ולראות מה קורה שזמרי אופרה מדברים בשפה של יום יום בתל אביב. הסיבה שזה עובד, כי זה בעצם שובר את הציפיות של הצופים. אנשים רואים את זה, אומרים כאילו, what the fuck, ראיתי, זה מפתיע אותי, אני זורם בסרט, ואז בעצם המסר שרצינו להעביר עובר באופן אורגני לאורך הסרט. עוד דוגמה, אותה השיטה של לעשות הפוך על הפוך, עבדה מעולה גם בסרט למען עמותת חברים על החיים. עמותה של אימוץ כלבים, סרט שעשינו בהתנדבות. האתגר שלנו היה כזה, אנשים אומרים, בא לי לאמץ כלבים, אבל יש לי איזה מין תירוץ קטן וזה. אמרנו, מה יקרה אם נעשה אחרת? כל הסיבות, למה לא לאמץ כלב? אני אישית לא ממליץ. עזוב אותך, לא כדאי. מה, צריך לאסוף את הקקי שלו? מה יקרה שתצא לחוץ לארץ, מה תעשה איתו? יש להם ריח של כלב. האמת היא שאני בדיוק מתחיל עבודה חדשה, אין לי הרבה זמן. זמן? אין לי. זהב! הם גונבים את כל התשומת לב בדייטים. הם מכריחים אותך לטייל בחוץ. מה, אני אגור בגינת כלבים עכשיו? מה, אני משועממת? כלבים זה מלא מחלות. אני פשוט לא מבינה מה הם אומרים. כל היום. מלא. מרשים. איפה הם היו כשמכבי הפסידה? איפה הם היו כשרצחו את רבין? כל מקום, שיער על הכרית, שיער על המפית. להעיף את המשקף בני! אז בקיצור, הטכניקה היא נורא פשוטה, לקחת את המסר הבסיסי שאנשים מצפים לו, ולהעביר אותו בצורה הפוכה לחלוטין, זה מה שמשך אותנו פנימה, וזה גם מה שמעביר את המסר שלנו בצורה אורגנית ומדליקה. אז אלה היו כמה כיוונים על איך בונים קריאיטיב בווידאו, אני הייתי טל אלמוג, וכמובן אם יש לכם שאלות, מוזמנים לכתוב לי, לשלוח לי, לצלם לי, אני אשמח לענות. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בוולוג הבא.